אוקיי, אני פה עושה טרייד עם מישהו. אם הוא יעשה על העסקה, אז הכל מוקלט לדניאל אמרם. הוא מביא לי את חפירה ואני מביא לו שימפנזיני ספיידריני. רגע, אל תיקח עדיין. טוב, תגיד מתי לוקחים. שנייה, איפה זה? באיזה קומה זה? העט, כן. הכי למעלה. הגרעיני לפליני. רגע, ועוד שאלה קטנה. מה? נו. לא, רגע. מה? אתה מכיר את זוהר ידין? מי זה? אז קבל קיק מדהים! לא! אמא, ברן רוטיב שלי. שימו לייק וסאב. סתם חברים, הכל בגדר ההומור, אנחנו חברים טוב.